ערב טוב, אנחנו הפטריוטים, ינון מגל כרגיל, בימי חמישי הולך לטוויטר לריב עם אנשים, ואני כאן, תודה רבה שבאתם, לא עבר לידינו, איתנו התכנסו ארבעה פטריוטים משובחים במיוחד, בואו נציג אותם, הרב דרור אריה מישיבת שדרות, ערב טוב. מה קורה? הכל טוב, אחוזי הדבקה עולים ויש חיסונים. נעבור גם את זה. הכל טוב, אחוזי הדבקה עולים, באמת? אני מקווה שתהיה הדבקה חיובית, קצת יביאו דברים טובים אחד לשני. אוקיי, בסדר. מר גרינצייג, אני שומר לה, לא רוצה להקדים, חלילה. ג'נטלמן בדמיקולו. כן, חלילה. ניצחתם, ללי דריה. האחת והיחידה, ערב טוב. מה נשמע? בסדר. בסדר, יבוא. גם את הכל טוב, אחוזי הדבקה עולים? פעם האחרונה שהייתי בפטריוטים, זרקו עליי בקבוק תבערה. מי? בחזור, אז כן, בדרך. אז לא, הכל לא טוב, קוראים הרבה דברים לא ממש מוצלחים. באמת זרקו עליך בקבוק תבערה בדרך? מה, כאילו 5 שניות לפני שעברתי, כן, זרקו בקבוק תבערה על הכביש. תני לי לנחש, התקשורת עפה על זה מבחינת סיפור. לא, מה, הם התקשרו מכל המערכות, שיקשו צילומים, עדויות. זהו, אז קוראים כמה דברים לא סימפטיים, אבל יש חיסון, אז כן, אנחנו נעבור גם את זה. אנחנו נחכה ונראה שהחיסון עובד, כי מר גרינצייג פה משתהל קצת. אני חייב להגיד שאתה דפקת כבר... זמן הכי גרוע להיות מצולם. 3 שיעולים דפקת פה מתחילת השידור. תדע לך שהתקופה הזאת הכי גרוע להיות מצולם. קודם כל, אתה חשוד אוטומטי בקורונה, כמובן. והדבר השני זה שהמסכה זה סיוט נורא, אבל אין ברירה. זה לפי הכללי, לפי הספר, ככה לשם שמיים, ממש נחדק עם המסכה. העיקר להתגונן בקורונה. אני כבר קולט את הדיווח שיהיה חשב שהוא מצונן והדביק את כל... כן, איך עבר עליך היום? תשמע, אתה עוקב אחרי המוטציות, קשה לעקוב אחרי זה. אז במקום זה עברתי לעקוב אחרי מפלגות השמאל. יש לך כל יום מפלגה חדשה, זה מעניין. זה גם מוטציות. כן, סוג של מוטציה גם. והנה האדם המושלם להגיב על זה, לד וולף. לשעבר דובר מרץ. פעם. היום כבר לא נשאר מלא דברר. אז מה... אז אני מסתובב לי חופשי, נהנה מהעצה. שמה, שמח את זה אחרי בשמאל. כן. נדבר על זה היום גם. יאללה, בוא נדבר. סך הכל יש בחירות, יש מלא מפלגות, כיף גדול, משחק פוליטי. יש אחוז חסימה. למה לא? זה נהדר, את זה אל תגלי לו, אבל. כל אחד בקרב שלו. נראה לי שאתם מוכנים להתחיל, נכון? אנחנו מוכנים. יאללה, נתחיל עם סגר. לאחר התייעצות שקיימתי היום עם שר הבריאות ושר החינוך, החלטנו שגני הילדים, כיתות א' עד ד' וכיתות י' י' ב' ימשיכו במתכונת הלימודים הרגילה. עשינו את זה קודם כל שהתלמידים הללו לא הפסידו לימודים, ושנית, גם להקל על ההורים. אני רוצה להגיד לכם שהשילוב של מבצע החיסונים האדיר מצד אחד וסגר קצר ומהיר מאפשר לנו לצאת מהקורונה, וכנראה אנחנו נהיה המדינה הראשונה שתצא תוך כמה שבועות מהקורונה. הרב דרור, סגר שלישי, כישלון חרפה או כורח המציאות? אני אמרתי שהכל טוב לא סתם, כי אני באמת מרגיש שאנחנו הולכים לקראת אופק. כשהתחיל הסגר הראשון, היינו במצב של חוסר ודאות. יש תחושה של ניהול, למרות שאנחנו נמצאים במצב מאוד מאוד לא פשוט, אבל השבוע התחסנתי יחד עם ההורים שלי, המערכת מתוקתקת, מסודרת, איש חינוך, איש חינוך יכול להתחסן. כן, אתה לא נראה בגיל כבר. כן, אני עוד צעיר, אבל אתה מגיע ואתה רואה שהמדינה מתפקדת, ואנחנו רואים גם את האופק. וגם ההחלטה היום עם מערכת החינוך היא מאוד יהודית. שני דברים שחשובים למדינת ישראל, בריאות וחינוך, ואנחנו עם האופק, יש פנים, יש תקווה, וזה משמח. טוב, זה... כן, יאללה, תגיד שהכל שחור, קדימה. לא, לא הכל שחור. מה קורה לך? אתה רדום? אני נרדמתי בתפקידי. לא, אבל בסדר, מה לעשות? לא הכל שחור. זה שיש חיסונים זה נפלא. סגר, יכול להיות שהוא כורח המציאות. חבל אגב שלא הסכלנו... זה נפלא למרות מי שהביא אותם, והקרדיט שהוא יקבל והכל. לא, מה זה מי שהביא אותם? בוא... סקרן, לא, אני רק שואל. אני הייתי נגד ההסתה שזה היה כלפי הציבור החרדי, אני גם נגד כשזה הציבור הערבי. אין מה לעשות, יש קורונה בכל מקום. לא, נראה לי שהוא דיבר על מי שהביא את החיסונים. לא, אני דיברתי על ראש הממשלה, על החרדים. שאלתי אם אתה רצית גם אלה שרצו את הקדמת הבחירות. זה אפילו לא נקלט אצלכם, כאילו כשמישהו מפרגן לו, אז זה לא... זה בורח כזה, כן. אני אגב, אני מפרגן, זה שהביאו את החיסונים זה מצוין. צריך אבל להסתכל על מה יהיה אחרי שישראל תצא מהקורונה. זאת אומרת, זה השלב הבא. בינתיים נראה שלא רע כל כך, המצב הכלכלי סבבה. במדינה. איך שהוא, היחידים שהתייחסו אליו כמעט, שאני ראיתי זה ערוץ 20, מעניין למה, שהמצב, הגירעון בתקציב היה הרבה יותר נמוך ממה שציפו בתחילת הסיפור, והעסק די זורם, וכלכלת ישראל
בוא נגיד שתתאושש די מהר כנראה, מדברים על סוף השנה, על סוף השנה הקרובה אפילו. כלכלה זה דבר גדול, אנשים עסקים זה דבר קטן. יש אחד שנדפק יותר, אחד נדפק פחות, אבל אמרו לי כמה וכמה רואי חשבון, כבר דיברתי, בדקתי את זה, וזה מעניין מאוד. כולם חוזרים על זה, כן, באמת שאתה יכול לשאול כל רואי חשבון, אני אגיד לך, עסק שנפל בקורונה היה צריך ליפול כנראה בקורונה. רובם. עכשיו, רגע, אני חייב להתייחס למה שהוא אמר כאן, ומה ששאלת, אם זה כורח המציאות, סגר שלישי, זה לא כורח המציאות, אבל זה כורח הישראליות. כי ככה אנחנו זלזלים כל פעם שאפשר, ככה חוזרים לעניינים. גם על זה אני לא מסכימה, ויש לי למה להשוות, אני מסתכלת מה קורה בצרפת. תקשיב לי מה זה, הם לוקחים אותנו בסיבוב מבחינת לא להקשיב להוראות ולעשות מה שבראש שלהם. אנחנו לעומתם גרמנים. בוא. אבל הם גם סופרים מתים. ואגב, גם הגרמנים נפלו. בסדר, אבל אין מה לעשות. הם יותר מדי רוצים להידמות לנו, אבל לא, אנחנו בסדר סך הכל, יחסית להרבה מדינות. דבר אחד לגבי הכלכלה, זה מפליא אותי שעל מספרים, הרי זה אמור להיות מספרים כלכלה, אנחנו מצליחים לראות מצד אחד אנשים שאומרים שהכל על הפנים, ואנחנו לגמרי כישלון, ואחרים שאומרים, וואלה, אנחנו בסדר גמור. בוא נעצור לשנייה, נראה את מנכ"ל משרד הבריאות ונמשיך. באשר למערכת החינוך, בסופו של דבר, המערכת תפתח את שעריה גם לגיל הרך ולגיל הגנים מ-0 עד 6, וגם לילדי כיתות א' עד ד'. שר הבריאות נענה יחד עם שר החינוך לבקשות הציבור. אנחנו נמצאים במדרוך חלקלק ברגע הזה. אני חושב שאם אנחנו לא ננקוט בסגר, אנחנו עלולים להגיע כבר לפני מחצית חודש ינואר, ל-9,000 אנשים מאומתים, כמו שהיינו בשיא הגל השני בספטמבר. כן, חינוך, אני אתמול שהם אמרו שהם מסגרו את הגנים ואת מערכת החינוך, אמרתי זה כרגיל, הטקטיקה מתחילים נורא גבוה ואז מורידים. שיהיה במה להתקפל. כן, שיהיה במה להתקפל, אבל למה צריך את כל הטקס הזה? לא, אני אגיד לך, אני שמעתי הבוקר את יולי אדלשטיין בגלי צהל, ושאלו אותו בדיוק את השאלה הזאת, אז למה לעזאזל להגיד שאנחנו פותחים עד אחד? מה קורה בין 1-4, הנגיף לא עובד? והוא לא ידע מה לענות, וראינו שהוא פשוט לא יודע למה הם החליטו, הם קיבלו את ההחלטה הזאת. זה היה עזוי לשמוע אותו. לא, אז אני כן מבין את ההחלטה הזאת. בשתי סיבות. קודם כל, למודעות. להכניס למודעות. יש קורונה, חלק מהסיפור, זה המודעות שלנו. מגבילים אותך. בסדר, אבל אנשים שבאמת קמים לה... מה זה, מה ההבדל בין קילומטר לקילומטר 100? מה ההבדל? זה לא משנה, אנשים צריכים לצאת... אנשים יוצאים לעבודה. יש לך ילדים, אתה צריך לבוא לקחת אותם, אתה יוצא לעבודה, באמצע העבודה, אתה צריך לקחת אותם. חבר'ה, כל הכבוד, יש פה איש חינוך בחדר. בסופו של דבר, חזרו בהם. נכון. קיבלו ביקורת. כן, הגיע להם כל הכבוד. יודעים להגיד טעינו, אבל אתה רואה, אני שוב אומר, בסופו של דבר, באירופה יש אלפי מתים, בארצות הברית יש אלפי מתים, עם כל הטעויות הקטנות של בין 1-4, סך הכל, העסק בשליטה, וצריך לומר את זה, להתחיל מנקודה אמיתית, שאנחנו שולטים במצב, ויש מה לתקן. בסדר, תשמע, עוד פעם, אין ברירה, צריך ללכת לסגר כנראה, אם זה המספרים. הצורה של הקבלת החלטות הרבה פעמים היא נמרת מדי. טוב שתקנו אגב, הסיפור הזה של הגני ילדים, כן אחד, כן ארבע, זה סיפור הזוי, אבל טוב שתקנו. קיצור, אין לך משהו ממש רע להגיד, אפשר להתקדם. באמת אין לי. אין לך משהו ממש רע להגיד, אני נועל את הדיון. נקסט. נתבשרתי עכשיו על ידי שירות הביטחון שנעצר חשוד. אנחנו כמובן מחזקים את ידיהם, הייתי בטוח שזה יגיע במוקדם או במאוחר, עשו את העבודה בצורה נפלאה. ואנחנו סומכים את ידינו על כוחות הביטחון ומערכת המשפט, וכמובן מצפים שימצא הדין עד תום עם אותו רוצח נתעב. ואנחנו נתרכז בעשייה שלנו. זה כמובן בעלה של אסתר אורגן, זיכרונה לברכה. כוחות הביטחון כרגיל שמים את הידיים מהר על מי שאחראי לזה, ללי. קודם כל, שפו למערכת הביטחון, זה כאילו שלשום או לפני 4 ימים כשדיברו על הרצח ועל מי שביצע את הרצח, לא, זה היה נראה שלהם להם צחות, ורק על פי מודיעין הם הצליחו למצוא אותו, שזה, כאילו לא יודעת, מבחינתי זה נס גלוי ואחד הניסים של המדינה הזאת. אסתר אורגן, עוד פעם, מישהי שאני הכרתי ככה מקרוב, עולה מצרפת כמוני, שעשתה המון המון טוב, הפיצה המון אור בעולם, והרוצח הניתב הזה חיבה את האור הזה, ואני מקווה שבאמת ימצאו איתו את הדין. כן, עצוב לי להגיד את זה, אבל לי זה תמיד מרגיש כאילו כוחות הביטחון עוצרים עוד משכורת של הרשות הפלסטינית. כן, לגמרי. כן, אלעד. לא, בסדר, לא, אבל לא תמיד צריך ללכת למקומות האלה. למה? איזה מקומות אפשר ללכת עוד? ברור. יהודי נרצח על ידי מחבל. מה, איזה עוד מקומות אתה רוצה לבוא? למשל להגיד כמה הרצח הזה הוא נורא, כמה הרצח הזה מזעזע.
בסדר. אני ראיתי שחלק מהתקשורת ניסה להציג את זה, זה לא רצח בכלל. בסדר. לא, רצח לא נקל לאומי, אולי, חשוד רק. רצח הוא תוצאה, יש לו סיבה. אני חושב שאתה רוצה שנדבר רק על התוצאה, יש אנשים שרוצים לדבר על הסיבה. לא, אגב, אפשר גם לדבר על הסיבה, אבל ישר, אתה יודע, איך שאנחנו, ישר אחרי הרצח, השיבה עוד לא הסתיימה, להתחיל... נו, אז בדיוק על זה. להתחיל לדבר על המשכורות של המחבלים. מתי לחכות? 30? לשנה? לא, אפשר גם להגיד שזה פשוט רצח נורא, טוב מאוד שצהר... ולא להגיד מי רצח, לא לדבר על הרוצח סתם, להתעלם כאילו מזה שיש סיבות, אנשים מתים בקראי. רצח על רקע לאומני, זה לא... נו, אז רצח על רקע לאומני, אז צריך לעצור את התופעה, צריך לדבר על המחבל. רצח על רקע לאומני יודעים אחרי שמבצעים מעצר, עשו מעצר, הבינו שזה על רקע לאומני. ידעו את זה אחרי 3 דקות, שמופע שחווה כבר ידעו. הבינו גם כנראה שהוא ישב כבר אצלנו במערכת, לפי הדיווחים. בסדר, ועכשיו צריך להסיק מסקנות, ואפשר לדבר על המסקנות האלה, אבל אני מציע באמת חכות למינימום לאחרי השבעה, פשוט להגיד. למה? כבוד המשפחה, אתה חושב שהמשפחה לא מעוניינת שידברו על זה? הנה, הוא דיבר על זה. בסדר, ובעלה דיבר על זה, ובעלה אגב, הכי אני מבין אותו בעולם, וברור שהוא רוצה את מיצוי הדין, ואגב, ברור שצריך למצות את הדין. אז למה לחכות? פוך, שאדם חם, זה הנושא, זה הזמן להציף את זה. התגובה הזאת שאתה מגיב, היא בעצם מה שהמחבלים רוצים לשמוע. הוא היום, אתה יודע איפה הוא היה? הוא חיכה על הגג, שוכב, לכוחות הביטחון שיבואו לאסוף אותו. כי הוא יודע שהוא הולך להיכנס עכשיו, לאחר כבוד לבית הכלא, לקבל משכורת, לאכול טוב. צריך להחזיר את ההרתעה. משהו בהרתעה שלנו נפגם. אישה נרצחה בצורה מזעזעת. איפה חברי הכנסת הערבים? איפה העולם? ששינוי... מה שגורם לבן אדם לא לבצע רצח כזה מזעזע. צריך לעצור את זה, ולכן... אם אתם חושבים שההרתעה... מה שצריך להיות, זה צריך להחזיר עונש מוות למחבלים. בן אדם שמסוגל לבצע כזה רצח מזעזע, זה לא עניין של הרתעה או לא הרתעה. ברור שזה בן אדם שהוא לא בריא. אם הוא היה יודע שהוא לא נורמלי. שהוא לא בריא ולא נורמלי. בן אדם לא נורמלי מסוגל לבצע דבר כזה. לא, לא, לא. החיילים הירדנים המשוגעים. אתה זוכר את החיילים הירדנים? אני נותן לדבר, אבל זה, אתה יודע, לקחת את זה למחוזות האיש ביות, ולנתק את המאבק הלאומי, ולנתק את הסיבות שהם עושים את זה. מי שרוצה למות, מי שרוצה למות יורה על הכוחות שבאים לקחת אותו. אל תנסה להוציא את הדברים שלי מהקשרם. אני אומר דבר כזה בשביל לבצע דבר כזה מזעזע, אתה לא מפחד מהרתעה. בן אדם שנכנס... אתה צריך להיות מחבל. למשפחה שלו, כן. שמתוחק על ידי הרשות, הוכח שהרס בתים. שמי שרוצח מקבל משכורת. הוכח שהרס בתים, שגירוש משפחות, מצמצם את זה, מצמצם, חושבים בה. הוכח שהרס בית של מחבל, שגירוש של המשפחה שלו, מרתיעה, היא גורמת לו לחשוב פעמיים. לא לכולם זה עובד, אבל חלק זה עובד. אני אוסיף עוד נקודה. מי שזוכר, יצחק אילן למשל, סגן ראש השב"כ, היה מדבר על אבות שמסגירים את בניהם, שהם ידעו שהולכים להרוס את הבית. אני אגיד עוד משהו של דתיים. אנחנו רואים כעת, ראינו את השנה הכי טובה מבחינת הכי קצת אירועי טרור, וזה פתאום משתנה בשבועיים האחרונים. אני חושב שיש קשר עקיף לסיפור של הדמוקרטים בארצות הברית, כי הפלסטינים, כשהם הבינו שהם מאבדים תקווה בסיפור הזה של הסכמי שלום, הם ירדו קצת מהגל של הטרור. ראינו את זה בקו השנים האחרונות. ועכשיו זה יכול לחזור לצערי. אתה שואל את עצמי, כמה נמוך אפשר לרדת, וכמה אפשר לחשוב שלציבור אין זיכרון. הרי ממה נפשך? אם בוגי, כשהוא היה שר ביטחון של בנימין נתניהו, ראה דברים כל כך חמורים ושחיתות, אז למה הוא שתק? הוא הרי עזב את התפקיד הזה, לא בגלל שהוא קם ואמר, אני לא יכול לסבול יותר, יש פה שחיתות, אני רוצה לעזוב את הממשלה. הוא עזב את התפקיד בגלל שמישהו אחר תפס אותו כחלק מהסכם קואליציוני, ואז הוא טרק את הדלת בעילבון, לא לקח את תפקיד שר החוץ, ואז פתאום התברר שהייתה שחיתות גדולה. לא יודע אם אתם התאוששתם ממה שקרה אתמול. אני עדיין תחת האפקט של הנאום המטורף, אני לא אומר את זה בציניות. חגגת, אה? הוא מרגיש שפה מחוץ לעניינים, זה מפלגות הימין. זהו, לא, תראה, האמת זה היה נאום מכונן של מערכת הבחירות, הנאום הזה. כן, זה היה... ושמעת מה הוא אומר על בוגי יעלון. בסדר, בוא, אנחנו מכירים פוליטיקה, זה לא פעם ראשונה שאנחנו רואים באדם מספר ככה ויום למחרת ככה. אמיר פרץ והשפם זה הדוגמה הקלאסית, ובסדר, אתה יודע, זה פוליטיקה, אבל הנאום של אלקין היה נאום חזק מאוד, ואני חושב שהוא ירוץ חזק במערכת הבחירות. הרב דרור. חז"ל אומרים שאחת התופעות של הדור שלנו זה שפני הדור כפני הכלב. עזות פנים, זה פשוט עזות פנים. הוא לא מתבייש לשקר ולשקר ולשקר, ואנחנו אמורים לקנות את זה. מאיפה אתה יודע מה זה? אולי הוא שיקר בפעם הקודמת. אתה לא יודע מה האמת. אדם כזה צריך להיות מחוץ למערכת הפוליטית. אתה לא יכול להניג. אם אתה בעצם, אתה שקרן, פשוט משקר, במצח נפושה, אומר לאנשים היום שאתה בעד ומחר נגד. אבל אתה יכול לקחת את זה גם על נתניהו, איזה דברים נפלאים הוא אמר על אלקין.
בעבר, והיום הוא מוציא תגובות נגדו ומקצין אותו. בוא נגיד את האמת, נתניהו לא כל כך אמר המים. בדיוק, הוא עשה אותו שר המים ועכשיו הוא צוחק על שר המים. לא, אני אומר, זה לא תפקיד כזה שמעיד על... לא אמון גדול מדי. בתור ליכודניקית... לא הריץ אותו בכלל, אגב, על זה הסכסוך. בתור ליכודניקית, אני חייבת להגיד שאתמול אני נפלתי על הרצפה מהדבר הזה, כי אני חשבתי שאלקין יהיה האחרון שישאר בליכוד. אני מאוד מאוכזבת, מאוד מאוד מאוכזבת ממנו, גם מהנאום שלו זה ברור, אבל בעצם מעצם החבירה לגדעון סער, שאני לא מבינה בכלל את ה... כאילו אני מבינה מה הוא רוצה לעשות, אני לא מבינה למה דווקא לסער שהודיע אחד משמעית שהוא ילך עם נתניהו. אז לאן? זה פשוט עצוב, לא, אין לי מושג, אבל אתה לא יודעת, כל הדבר הזה פשוט מגעיל אותי ברמות, ועוד פעם, אנחנו עוד פעם מוצאים מישהו שאין לו שום דבר להגיד חוץ מזה שהוא לא יישב עם ביבי ושביבי מגיד. שני דברים תפסו אותי אתמול. אחד... תמיד יש לך שני דברים. כן, זה כזה... הוא מבטיח את מקומך בדיון. חינכו אותנו, בדיוק. אחד, זה מי שדווקא נעלם, הנאום שנעלם. אתה זוכר שגם בנט דיבר אתמול? בנט, וואי. בנט זה מאפיין מהסיבוב הראשון, אגב, ב-2019. זה אומרים, תזמון זה עניין של טיימינג. בדיוק, הוא עושה את הדברים הנכונים, אבל תמיד בתזמון הלא נכון. זה קרה לו גם בפרשת, לא יודע איך זה, זה הסביש מזל מיוחד כזה. לא, זה יכול להיות שזה גם מתוכנן. כואב לי הלב עליו. לא, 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 ממש, הוא כעס מאוד מאוד על אלקין, מאוד. הוא כעס מאוד על גדעון סער, הוא אמר את זה בצורה משמעית, וימינה מאוד כעסו על אלקין. אבל הדבר השני והיותר משמעותי, שר לא מביא את אלקין בשביל להביא אלקטורל. הוא לא חושב שאלקין הוא איזה כריזמטי יותר ממנו, שיביא מנדטים, מסחוף מנדטים וזה. כריזמטי. הסיפור האמיתי זה להרוס מראש את הסיכוי למתג אותו כשמאל, כי אי אפשר למתג שמאל. ותחושת הסדק בבית. לא, בדיוק, זה לדאוג. ודקירה לנתניהו שלא מזיקה. סער סודק את הליכוד ונתניהו. אני אגיד גם מידיעה, הוא לא האחרון בליכוד. יש לך שם? כי אם לא, אני חותך. לא, תן לי שם. אני יכול לתת לך את המבחר. לא, תן לי אחד שאתה חושב. יאללה, יאללה, תן מאפיינים, מאפיינים. אפשר לתת שמות, אבל יש יותר מאחד שאתה פחדן נשאר פחדן, נקסט. אני נאלץ לעזוב את יש עתיד. הייתי ממייסדי המפלגה, גייסתי את כל כישרוני ומרצי להצלחתה. אני משאיר בה חברים אהובים שיודעים היטב כמה לחמתי עבורם ועבורה, ויודעים גם בסתר ליבם, שהסירוב לשנות נושא בתוכו את זרעי הכישלון. אני מודה להם, אני אוהב אותם, גם ברגע הזה שבו אני מכריז על הקמת מסגרת פוליטית חדשה שתתמודד בבחירות הקרובות. זה כיף. השמאל רואה את האמין ומקנה. גם הוא רוצה להתפרק לכמה? להתרסס. כן, אבל אצלו זה התפצלות לשברי מפלגות. כאילו אצלנו עוד איכשהו יש ככה, שלוש, ארבע מפלגות כזה. עוד יש שם ייחודים. אני גם רואה אותו מתאחד עם ניסנקורן, עם חולדאי, עם שתיהם. יש שם עוד איזה חיבור. כן. אבל אתה יודע מה, אני לא יודע למי לדוקר יותר, אם אלקין לנתניהו או שלח ללפיד. שלח ולפיד זה היה תמיד תדע, מה שאתה אומרים? שלח ללפיד. שלח ללפיד. הייתי מפתיע, אבל מה דוקר יותר? מה כואב יותר? שלח ללפיד זה דקירה הרבה יותר עמוקה. שלח היה המוח שלו באמת. אבל הדקירה כבר הייתה. הדקירה כבר הייתה לפני כמה חודשים. אבל עדיין נשאר במערכת, ראית? זה היה ברור. לא היה ברור שהוא יצא ככה. שלח לא היה יוצא, אני מאמין שלפיד היה מוציא את שלח. אני רוצה להראות לכם ציוץ מבריק היום של נועה לנדאו. שימו אותם, בוא נראה, היא כותבת על אופר שלח, בוא נראה אותו מקים אותה עם הדמוקרטיה הפנימית שהוא דרש מלפיד. זאת שאלה, האם במפלגתו החדשה של אופר שלח יהיו פריימריז, הרב דרור? אני רציתי לפרגן לו, באמת לפרגן לו, כי הוא דרש דמוקרטיה. הוא אמר, בוא נתנהג כמו המפלגה האמיתית, מספיק עם המלוכנות. ואני באמת מקווה שהוא יפעל בצורה דמוקרטית, רק שלא יהיה מי שיצביע שם. נאה דורש, לא? אומרים, נכון? נאה דורש, נאה מקיים, נראה אם הוא מקיים. אתה רואה כל כך הרבה מפלגות, אתה אומר, יאללה, יהיה פה כל כך הרבה מערכות פריימריז, ואז אתה מגלה שאף אחד לא עושה פריימריז פתאום. חוץ מהליכוד. לא, גם הליכוד כרגע לא עושה פריימריז, נכון עכשיו. הליכוד עשו לפני לא מעט זמן, אתה יודע. בסדר. ואולי מה שנשאר מעבודה, גם עבודה עשו. לא יודע, כן. אבל מה זה, אגב, אני אומר לך כיועץ תקשורת, ויועץ זה פוליטי. רגע, אמיר, דקה, אמיר פרץ אמר שהוא לא יתמודד לרשות המפלגה, אז הוא לא יעשה פריימריז? אבל גם הוא העביר את זה לוועידת מפלגה, וועידת המפלגה שולחה, ולמעשה אמיר פרץ יבחר את יורשו בוועידת המפלגה. אני מת על זה, אחי, שנים ירדו עלינו, המועצת הגדולה, התורה שלכם בוחרת, פתאום בא איזה לפיד בוחר, הוועדה המסדרת של מפא"י, חזרנו להם בבית. מועצת גדולי התורה כבר נשמע הרבה יותר מודרני. אני ראיתי, זה עולם לא קשור מאוד לנושא הזה, אני ראיתי את הרב אריה דרעי מודאג מממשלה תל אביבית שהולכת לקום. הוא אמר את זה היום בריאיון. באמת, שאתה רואה, גדעון סער, יחד עם יאיר לפיד, יחד עם זה, אתה לא מודאג. גם שלוחה ברעננה, שלוחה ברעננה. הולכים, אתה יודע. הכל מתפרק. גם אצל החרדים היום, מה שקורה בכנסת, זה מחזה מאוד עצוב של התפרקות לרסיסים, כשבעצם מה שהסלוגן זה, אני לפני הכל. זה לא ישראל לפני הכל, זה לא... אין אידיאולוגיה, אף אחד לא מדבר על ערכים.
או רק לא ביבי, או רק ביבי, אבל בוא תדבר על זהות יהודית, תדבר על המשפחה, תדבר על, על הצבא, תדבר על הביטחון, תדבר על משהו ערכי, שום דבר. כל אחד מחפש הבטחת הכנסה להיות חבר כנסת בכנסת הבאה. יועץ פוליטי, אני אומר לך, אף אדם לא ילך לקפית. אם קור לו אידיאולוגיה, אתה תשאיר אותו בבית, ישן בדרך כלל. צוב, לא? אני לא מסכים עם מישהו ולהעיב מישהו. אני לא מסכים עם זה, אני חושב שיש מקום לאידיאולוגיה. אני חושב שבוודאי אצל המחנה שכיום נמצא באופוזיציה, הוא חייב לחזור לאידיאולוגיה. אם הוא לא יחזור לאידיאולוגיה ויישאר עם נתניהו, אז בפועל הוא באמת יישאר עם נתניהו. איכשהו, תמיד אצלכם יש את הפנטזיה שאם רק נחזור לדבר על מדינה פלסטינית, 63 מנדטים יצביעו לה. אני לא בטוחה שמדבר על מדינה פלסטינית. לא רק מדינה פלסטינית, אבל באופן כללי, על אידיאולוגיה. לא על אידיאולוגיה, אידיאולוגיה זה דבר אחר. אתה מדבר על ציבור שהצביע לאמיר פרץ, לבוז'י הרצוג, לגנץ, וכתוך הצביע לשר ובנט. בדיוק. בוא, כמה אידיאולוגיה יכולה להיות שם? אבל אין לזה אלטרנטיבה אידיאולוגית. זאת אומרת, אין היום ראש שקם במחנה המרכז. אין לכם אידיאולוגיה. אין אידיאולוגיה. אין אידיאולוגיה. מה האידיאולוגיה של השמאל? ודאי שיש אידיאולוגיה. כך נראה אמש ציר הרכבת הקלה ברחוב יפו בירושלים. מאות מחבריו של אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה, שנהרג ביום שני במהלך מרדף משטרתי, הפגינו וחסמו את הציר במשך כשעתיים. הם סרבו להתפנות והתעמתו עם השוטרים. תשמעו, זה אחד הסיפורים, מה שקרה במקרה של אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה, כל ההתנהלות, כל השוטרים רק היום נחקרו, אם אני זוכר, רק היום, תבואו, כמה ימים עברו, הרב דרור. זה מאוד כואב, נורא והיום, מה שקרה שם, מה שככה בחור צעיר מקפד את חייו. מצד שני, המשטרה פה, אני לא יודע מה בדיוק קרה שם, אבל הייתי מצפה שאותה נחישות שמופעלת כלפי נוער הגבעות, תהיה פי כמה וכמה כלפי הבדואים בנגב, כלפי הערבים שמתפרעים לנו בין הרגליים. למה פי כמה אותה וכמה? אותה נחישות... אותו דבר. אותו לא, אפשר להגיד אותו דבר. פי כמה וכמה, זה בעיה. גם האנרכיסטים בבלפור לא יזיק, אותו תפעלו דבר. תפעלו בצורה אני... נחושה כלפי האויב, כן. לא אני, כנגד אני... ילדים. אז אני רוצה להגיד לך, אני כאילו הייתי על סף להסכים אותך וליצור קונצנזוס בפאנל. אני חושב שמה שהמשטרה עשתה שם הוא בושה וחרפה. אבל להגיד שצריך לפעול באותו אופן גם כלפי מפגינים בבלפור? לא, אני אומר, הם מתפרים באמת. או כלפי בדואים? לא, מה זה הם מתפרים? בוא, גם נוער גבעות וגם לידות אבנים זה התפרות. אבל מה שהמשטרה עשתה שם... הם נחשדו בידוי אבנים. לא, אבל מה שהמשטרה עשתה שם הוא בושה וחרפה. אגב, אותו דבר, גם מה שהמשטרה עשתה בהפגנות החרדים, אם אתה רוצה להשוות לבלפור, אבל גם שם אני טוען, לא פה ולא פה, צריך להפעיל מחקזיות. לא, גם פה וגם פה, אני אגיד לך גם למה, לא. זה מתחבר לדיון. יותר מזה, גם עוד בהתנהלות המשטרה, מה שהמשטרה עשתה גם כלפי חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', לא לכבד חסינות, לא לכבד חסינות של חבר כנסת, זה פשוט עבריינות. רגע, אנחנו כל הזמן, אנחנו כבר חצי שנה אומרים שהמשטרה נוהגת איפה ואיפה בכל מיני מקומות, ואני לא רואה שמשהו משתנה. זאת אומרת, היו הפגנות לפני יומיים פה, בכניסה לירושלים, השתמשו שם במכת"זיות, למרות שהיה אסור שם, השתמשו שם בכל מיני אמצעים למיגור ההפגנות שלא משתמשים בהם לכל מיני מקומות. את יודעת למה לא? זה לא עוזר אבל. כי המשטרה היא גוף לחיץ, אוקיי? ואת יודעת מי לא ממלא את תפקידו פה, ואני אגיד את זה לך כנציג של התקשורת, ולמה, אוקיי? כי הסיפור של אהוביה סנדק, רגע, הסיפור של אהוביה סנדק מאוד דומה בעיניי לסיפור של סלומון טקה, אוקיי? ובלי להשוות את זה, יוצאים אנשים להפגין, זה לא מסוכר אפילו, זה לא מדברים על זה, הם המופרעים שירדו מהגבעות לריב. מדהים בעיניי. בניגוד לסלומון טקה, יש כאן יש יותר סיכוי שהשוטר יתפס כאחראי לרצח באיזו צורה. נכון, נכון, הרבה יותר. אבל אני אגיד עוד משהו, מלבד הפשר של המשטרה בהתנהלות עצמה ובזה, אני כן בעד שבהפגנות תשתמשו בכוח, אגב. בסדר, מי שמפגין שחוסם ציר מרכזי בלי תאום צריך לפנות אותו. אני לפני שבוע ראיתי את איימן עודה חוסם את כביש 6. אבל לא ייתכן שחרדים, כן, זה, וימנים, כן, ובבלפור, אז בכפפות של משי כל דבר, ובאיימן עודה זה... אני לא חושב שזה בכפפות של משי, אבל אני חושב שאלימות המשטרה כלפי מפגינים לא צריכה להיות לא פה ולא פה. המשטרה צריכה לגלות... מי שעבריין, צריך לטפל בו. מי שחוסם כביש ראשי, צריך לפנות אותו. אנחנו מדברים פה על אהוביה, כזה שם,
אני רוצה להראות לכם קטע של אהוביה מערוץ מאיר, שתבינו איזה אובדן. רק מביאים המבורגר ודברים כאלה. אתם כאילו באים לחיילים ונותנים להם... כן, בטוח. אחי, יש לי מרק בשבילך. איזה מרק חיילים הכי אוהבים? לא יודע. מה? לא יודע. אתה לא... זה, אנחנו הבאנו להם... זה מרקים, מרק אטום. מרק אטום. מרק עגבניות הבאנו להם. אז אולי צמחנים אוהבים מרק עגבניות. תעלו לפי הצבע של הקומטה, איזה... יש מצב? אוקיי. שובר את הלב. לא נראה לי שאפשר להמשיך את הדיון הזה עליו אחרי זה. אני מציע שנתקדם. מי צייץ? כן, אטילה שומפל בי, הזדמנות להרגיז אתכם כעוגן. אתה לא צריך לרשום את זה, אטילה, זה ביי מציאות. מקווה שמלמדתם תודה ראשית לתקשורת הישראלית היום, שנאבקה למען ההורים בישראל והפכה את ההחלטה הזויה לסגור גנים באחת בצהריים. בטח לא תודו, אבל המדינה הזו בקנטים, בלי העיתונות הלוחמת שיש כאן. למה אתה צוחק, גרינטיין? זה ציוט שמדבר בעד עצמו וגם בעד הכותב שלו, אתה יודע, אבל לא רוצה להעליב באמת, כאילו הוא איש, הוא בסך הכל שנראה נחמד לפעמים, אז... אני חושב שהחיבור... טוב, נראה לי, כן. כן, יש בעיה בחיבור למציאות לפעמים אצל הטילה. אבל בסדר, הוא רוצה שנפרגן לתקשורת, בוא נפרגן לתקשורת. עושים דגל, עושים גם דגל יפה כזה בסוף. כן, כאילו הוא מוריד מהממשלה הכל, כאילו אין לה שום אחריות, היא רק קיבלה בגלל שה... התקשורת מחליטה הכל. היום אני שמעתי שהשרים התקפלו, כל הדבר הזה, כל הדיבור הזה, זה כל כך מגוחך, השרים הם אנשים חכמים. זה ששני האייטמים האלה צמודים של האהוביה ושל התקשורת, אני נלחמת רק בנקודות שבה יש לה יכולת להיכנס בממשלה, לדעתי. כן. כל עוד זה לא יכול להגיע לזה... בממשלה ספציפית. אגב, אם אתה רוצה לחזור לדיון הקודם גם בנושא ההוא, יש וצריך להיכנס בממשלה ובמי שמנהלים את המשטרה, אבל בסדר, אתה יודע מה, אני גם אקח את הצד של הטילה, א', כי אני מחבב אותו. זאת אומרת, במערכת החוק, במערכת המשפט? ב', אני חושב שיש מקום לתקשורת גם להיאבק וגם להביא נושאים לסדר היום. אבל למה הוא מביא את זה ככה? אבל למה בדרך הזאת? במקרה זה התקשורת באמת הציפה פה שגיאה של הממשלה, והממשלה... אני חושב שזה יותר הרשתות. אני הייתי חושב שזה יותר הרשתות. בסדר, היום גם התקשורת מובילה ברשתות, גם הטילה, טוויטר ועניינים. מה שהטילה חשף פה זה בעצם מה שקורה במשך שנים. אולי פה הוא טועה, אבל באמת התקשורת עסוקה בהפיכה שלטונית, הפיכה תרבותית. היא תמיד הולכת עם השמאל, העם מצביע ימין, היא תמיד הולכת נגד היהדות, העם מצביע בעד היהדות, היא תמיד הולכת נגד הישראליות, נגד הפטריוטיות. אבל פה לך בעד החינוך, מה אתה רוצה ממנה? כן, אז הוא איך אומר, הוא זורק איזה כסות, אומר, הנה, אתה רואה, אני עוזר לכם. אבל בסוף, הם עושים הפיכה. חנן עמיור, ספר מצוין. כן, לגמרי. על הנדסת התודעה. טוב, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, אתם יכולים ללכת ארגונים קטנים, תחזרו, כבר חוזרים. הפטריוטים, כיף שחזרתם, נראה לי שאנחנו מוכנים להמשיך, אז אני מציע שנעשה קפיצה קטנה ללוד. Что происходит? Жгут нам машины, арабы, наверное. Да плевать! Да, да, да взорвется! Сейчас взорвется, да убегай! Да ты что, с ума сошел? Да звоните, все машины! Вот, жгут! Тихо. Рома, не подходи! Я не подхожу, не надо! תושבי שכונת גני אביב שבלוד עברו אתמול שעות ארוכות של אימה, שעות של שריפת מכוניות, השחתה ואפילו ירי מנשק חם. כן, חוסר המשילות של מדינת ישראל ממשיך להקות בנו, והפעם זה בלוד, סוג של תג מחיר בעצם של תושב. על מה זה? שאלה טובה, אני יודע שיש שם המון המון בלגני, ועניין הירי, הירי החם, אבל הירי החם זה כל הזמן, פה הצעתה של המכוניות זה... אני רואה על איזשהו סכסוכון, ושורפים מכוניות, ושוב, חוסר משילות מוחלט. יאמה. ואני חשבתי שבקבוק התברה שלי זה חמור. אני אהיה קצת אופטימי דווקא, כי לוד בשנים האחרונות, בניגוד לתדמית ההיסטורית שלה, כן משתנה קצת לטובה, אפילו מתחרדת טיפה. יש את הכי שמח, מי שמכיר את הפרויקט של הכי שמח, שזו שכונה חרדית ענקית שצמודה לעיר. יש את השכונות של חב"ד בעיר שקצת מתרחבות. אז באיזשהו מקום דווקא דברים השתפרו כביכול, ואז מדי פעם אתה מגלה שמשטרת ישראל... אתה מדבר על שיפור דמוגרפי או על שיפור ביטחוני? זה מקרין על העיר, כי ברגע שהתושבים, הדמוגרפיה של התושבים משתנה, אז גם הפשע ואיזה משתנים בעקבות זה. אירועי ירי שם. אבל עדיין, נכון, הדמוגרפיה עדיין סיפור כזה, ואתה מגלה שהמשטרה לא בדיוק... אני זוכר לפני בערך 10 שנים, היה לי תלמיד שגר שם בלוד, והוא סיפר שבתור נער,
הוא ברח, רדפו אחריו בחור שעלה מאתיופיה, והוא מספר שהוא בורח. הוא רואה, פוגש ערבים ברחוב, הוא בורח. והוא פגש את הרב אלישע וישליצקי, זכר צדיק לברכה. ואחת התובנות שהוא הנחיל, אנחנו צריכים לזכור מי בעל הבית. לא יהיה כזה דבר שיהודי יסתובב במדינת ישראל והוא יפחד. משהו פה במשילות, מי בעל הבית? ההתפרעות הזאת, ההתפרעות הזאת, בעלי הבית בלוד הם יהודים וערבים, כאחד עיר מעורבת. תשמע, אף פעם, כשהיינו בגלות, מעולם יהודי לא זרק אבן, מעולם לא שרף מכונית, מעולם לא התפרע. יש כאן ממשלה, יש כאן יהודית וערבית כאחד, מעורבת, אבל השלטון הוא יהודי. השלטון הוא יהודי, יהודים וערבים, בעלת הבית היא מדינת ישראל. נכון, אין שם בעלת הבית, זה הכל. אבל מה זאת אומרת להראות להם מי בעל הבית? זו עיר מעורבת, יהודית ערבית, והיהודים והערבים צריכים לבנות... היהודים בוורשה לפני השואה לא זרקו אבנים הערבים. רגע, הערבים בלוד... רגע, היהודים בלוד. הם עושים, הם עושים, לא, הם יורים ברחובות כתובים. איך אתה משמיד בכלל? בעיית הנשק בחברה הערבית היא בעיה רצינית. חברי הכנסת הערבים נלחמים על זה יום יום, גם בכנסת, גם בציבור. אוי, המלחמה המזויפת הזאת, אלא. להוציא את הנשק מהחברה הערבית, זה מציק להם מאוד מאוד מאוד. אולי למנסור עבאס, אולי. טוב, זה לא מציק למנסור עבאס, זה מציק לכלל אנשים מהשותפת. אגב, ההפגנה שדיברת עליה של איימן עודה הייתה בדיוק על הנשק בחברה הערבית. הוא כבר שנתיים מפגין רק בשביל זה. א', כן, הוא מפגין בשביל זה, וזה חשוב לו, וזה נושא מאוד מאוד חשוב. הוא בעד משטרה בכל בית דלת דלת. הוא בעד להוציא את כל הנשק שיש. הוא בעד משטרה דלת דלת בית בית. תשאל אותו בעד מה, אבל הוא בעד משטרה. הוא בעד לדבר על זה. והם, זה בעלי הבית בחברה. אני כתבתי השבוע מכתב למנסור עבאס, אמרתי לו, תקשיב, אתם מדברים על אלימות בחברה הערבית. מישהו מכם גינה את מה שקרה בטל מנשה? אם דם של יהודי הוא הפקר, אם הורגים יהודייה, בסוף גם הורגים ערביות. זה פוגע בחברה הערבית. אתם פוגעים בעצמכם. ואנחנו צריכים, משטרת ישראל, מדינת ישראל, להגיד, פה במדינה אין אלימות. פה בלוד לא שורפים מכוניות. בכל עיר. מי שיעז לשרוף מכונית, הוא יענש בחובה. בכל עיר צריך להוציא זה, ויש בעיה, ובעיה מאוד מוכרת. גם הציבור הערבי מודע אליה והוא נלחם נגדה. נגד הבעיה הזו של הנשק. אבל יש גם אחריות לראש עיר ללכת ולא להכריח מי בעל הבית לערבים, אלא להבין שיש יהודים וערבים שחיים יחד בעיר הזאת, ולנסות לבוא בהידברות עם החברה הערבית. אתה יודע, אם האנשים היו קצת פחות פחדנים, חנפנים ולקקנים, והיו עומדים על דעתם, מלכתחילה אולי לא היינו מגיעים למצב כזה שאנשים טובים עוזבים אותנו. לא היינו מגיעים לזה כשאנשים יודעים שמבקשים מהם להפגין בבית משפט, היו עומדים עם טיפה עמוד שדרה, אז יכול להיות שהדבר הזה היה נמנע. כאילו, אתם מפחדים, לא אומרים כלום, ואז בסוף, כאילו, הכל מתפרץ. כן, גילת שרון חזר אלינו. אני חושב שזה השם שהבא שעובר לשר, לא? כן, לבוא לשר. אני אוהב לשמוע אותו מדבר על חנפנים. הוא מבקר את החנפנים בליכוד. אז אתה נזכר באבא שלו. בוא תזכיר. ציפי לבני, צחי הנגבי, נזכיר בכל חבורה שעברה לקדימה, כן? פורום החווה, כל החמולה הזאת. אף חנפן, שם הם כולם היו אנשי מקצוע, הם כולם רק קראו את טובת המדינה לנגד עיניים. כעומק החקירה. אני בא לי להגיד, אני רואה את גילת שרון, בא לי להגיד לו שלא תעז. פשוט שלא תעז לדבר. איך אתה מעז בכלל לפתוח את הפה שלך? אני לא יודעת. אני לא מצליחה עדיין לקלוט את הדבר הזה שגילת שרון כל הזמן מנסה להיכנס שוב ושוב ושוב לליכוד. איך הוא מעז בכלל לנסות להיכנס להם אל המפלגה שלנו. וזהו, וכן, חנפנות. אנחנו יודעים שאבא שלו ממש היה מאוד מאוד בן אדם מנומס ושאב ביקורת. זה פחות העניין. מה שמעניין אותי במושג של חנפנות, בתקופת שרון, מרכז הליכוד לא התחנף לאריק שרון. הוא רצה לא להעביר את ההתנתקות, ואריק שרון שם עליו פס. כן. אוקיי? כי היה לו חבורת חנפנים פרטית. כשלא התחנפו בליכוד, אבא שלו שם על זה פס. קראו להם המורדים, בדיוק. צריך לזכור את זה תמיד שהוא מדבר. כן, אלעד. כן. בסופו של דבר, תשמע, עוד פעם, רגע, אנחנו אומרים עוד פעם להשוות ציטוטים, ארכיון וכולי. אלעד שרון ניסה להתמודד בפריימריז בליכוד. לא הצליח. הוא רצה להיות שם. לא הצליח. אבל אגב, והליכוד עשה טעות שהוא לא הצליח. הם נחסם. הוא נחסם. אתה יודע, אגב, אתה יודע מי ניצח באותה משבצת? שנייה. מי ניצח? אתה יודע, שלמה קראי. אה, יפה. אבל אגב, אני יכול להיות... הכי ההבדל הקטן. יכול להיות ששלמה קראי מנצח גם כך, אבל... כן, היה מנצח. לפחות היו יכולים לבוא ולהגיד לו, מה אתה רוצה, אתה התמודדת פה. זה שחסמו אותו מהתמודדות הייתה טעות של הליכוד, מפלגה ש...
גאה בזה שהמפלגה... הוא תמיד יכול להתמודד אצל לפיד, שילך להתמודד אצל לפיד בפריימריז. בסדר, בצדק היא גאה. אבל אולי הדמוקרטיה זו מוגזמת. ואני מאמין אגב שאנחנו, אפרופו עוברים לשר, אנחנו נראה... אנחנו רואים את הליכודניקים החדשים, כל מה שאמרו עליהם, כל מה שאמרו עליהם, קרה עליו. לא, אני קראתי היום, ציטוט, כאילו, הליכוד צריך להזמין את שירן, רגע, שירן השכל זה מצב היגיון? רגע, לילי, חבר'ה, אין לי את הכל הגבות שלכם, אני מצטערת. בקיצור, אני אומרת שאני קראתי היום כמה וכמה ציוצים של ליכודניקים חדשים שאמרו, כל מה שאלקין אמר אתמול, זה מה שאנחנו אומרים כבר 5-6 שנים. קיצור, הם מגשימים אליה, כי ליכודניקים החדשים את החלום, את החיים של חייהם. הבעיה שהם לא יעזבו, זאת אומרת, הם ישירו, הם יישארו חברים בליכוד, הם יצביעו... הם לא מצביעים ליכוד, אגב, כן. הם לא יצביעו לליכוד, אבל הם יישארו חברים בליכוד, והם ימשיכו לנסות לחבל בכל מיני אנשים שהם... יש לי שני חברים ליכודים חדשים, שניהם מצביעים ליברמן, אגב. ליברמן זה נחמד. אגב, הם גם מצהירים את זה, זה לא... הם לא שומעים בסוף. אני חושב ש... אתה בעד זה, אגב? לא, אני לא רוצה לא בעד זה, אבל אני חושב שזה דבר, רעיון היום ונורא, אבל גם אני חושב שמה שקרה השבוע, אחרי בפעם מי יודע כמה, איזה פייל, איזה כישלון זה כל הרעיון הזה של הליכודניקים החדשים. אחד הקונספטים הכושלים בתולדות הפוליטיקה. הכניסו את קיש, התנער מהם, הכניסו את השכל ברחה להם. היא הכוכבת הכי גדולה שלהם, למה? הכניסו סוסטרויאני. הנה, הצליחו לגנוב מנדט. איזה סוסטרויאני. אולי הם הפילו את הכנסת. אז בסדר, אבל כמו שאתם אומרים, הם בליכוד ושרן השכל. ברחה גם להם. אם במקום שרן היה שם חק נאמן אחר, אחד יורד מפה, אחד משם. הנה, אלקין הם הכניסו, אלקין יצא, אגב, התנועה לאיכות השלטון פנתה היום לוועדת גולדברג לבחינת מינוי בכירים וביקשה ממנה להורות על בדיקת פוליגרף למועמד לתפקיד מפכ"ל המשטרה ניצב קובי שבתאי בשאלה האם מתחייב בנושא כלשהו לראש הממשלה או לאחד השרים על מנת שיבחר כמועמד לתפקיד. במכתב אל חברי הוועדה שהתכנסו היום לראשונה לדון במינוי של שבתאי כתבו עורכי הדין אליעד שרגה ותומר נאור כי חובה להזים ולהפיג את החשש העולה בעקבות דבריו של ממלא מקום המפכ"ל מוטי כהן בשבוע שעבר, שעל פיהם ההחלטה שלא למנות מפכ"ל קבוע במשך שנתיים הייתה נגועה בשיקולים זרים. לדבריהם, לוועדה המייעצת סמכויות נרחבות אשר נועדו לסייע לה לגבש את דעתה, וביניהן הזמנת בעלי תפקידים לרעיונות וכן לדרוש בדיקת פוליגרף. אליעד שרגא דורש פוליגרף למפכ"ל, שיגלה אם נתניהו הבטיח לו משהו. למה הוא לא דורש סדנת שבי, אני לא מבין. כן, נלי. כמה דברים. קודם כל, מאוד מאוד מפתיע אותי שרובין וויליאמס הסכים להיות מפכ"ל המשטרה. זה דבר ראשון. דבר שני, אני דורשת מאליעד שרגא גם פוליגרף. מאוד מאוד מעניין אותי לדעת מה הבן אדם הזה שעושה בגץ על גבי בגץ, על כל דבר בערך שזז בזה, איזה שיחות הוא ניהל עם מנדלבליט, איזה שיחות הוא ניהל עם נו, איך קוראים לו? הנדב, פרקליט המדינה. אני ממש אשמח לדעת. עכשיו, לא, זה שלפני. נכון, צודק, צודק. זה שלפני. זה שלפני. אני ממש ממש אשמח. זה שהם, כאילו, הדבר הזה של לדרוש פוליגרף, זה להניח מלכתחילה שאנשים, שהמינוי הזה פוליטי, המינוי הזה פסול, זה פשוט גועל נפש של בן אדם שהתנועה לאיכות השלטון. למה הוא לא דרש פוליגרף בבית מלמברגר ומאיסמן? אולי שישאל אותו שם על הסיפור, על האמירות הפוקפקות שלו. איסמן אומר דברים גם בלי פוליגרף. לא, אבל צריך לברר את זה. יש לי להגיד לכם, דבר ראשון, ברור שמדובר בתרגיל יחץ, כן? זה לא רק שזה תרגיל יחץ, זה תרגיל יחץ של כל הפרק. רק שבגץ מקבל את זה. רגע, תרגיל היחץ של חשבוננו, הפאנל... כי הגברת חיות, כי פעמיים, שתיים מתוך שלוש הדיונים היחידים בהיסטוריה ששודרו בשידור ישיר לציבור מבית המשפט העליון, היה של התנועה לאיכות השלטון כדי לתת ליחץ. אז בשירותי היחץ שלהם עובדת לשופטת חיות מהכיס של כולנו. התנועה לאיכות השלטון עושה גם דברים מאוד מבורכים. תמיד לצד אחד אבל. מה הדבר המבורך האחרון שיצא? זה תנועה עם אג'נדה, אבל לא, מה שאני רוצה להגיד... איזה דבר מבורך יצא? כבר הרבה שנים אני לא זוכר שום דבר מבורך יצא. גם אני דובר, אני איש יחץ, עושים כאלה תרגילי יחץ כאלה, זה נחמד, זה טוב. זה בסדר, זה עבודה של דובר. השאלה שלי, מה אתה כל כך בלחץ מזה ש... אנחנו לא בלחץ. כי יש מי שיקח את זה, כי יש מי ש... כי הוא יגיש עתירה את זה ונאור נותן לך על זה. לא, לא אוהב את הקטע, לא. לסבל להם שיגיד. אם אין מה להסתיר, אז עושים פוליגרף. עושים פוליגרף, אז גם את הפרקליט שישלחו לפוליגרף. הרב אור. במילה אחת, זאת לא התנועה לאיכות השלטון, זאת התנועה לפירוק השלטון. זהו. אין לכם מה... מיציתם את אליעד שרגא? אליעד שרגא? כן, טוב. נו, מה אם אפשר לדבר עליו? שתיקה כהסכמה. מציאץ.
כן, פתחתי עם זה, אבל אני שמח מאוד. בני רוזנטל מצייץ, זו התמונה שכלכליסט החליטו לשים בדיווח על סגר שלישי. כמובן, אדם חרדי חוצה את הכביש. היום, בערב, כותרת ראשית באתר ויינט, 12% נדבקים אצל החרדים, 3% בתל אביב. אני רואה בזה, וסליחה על המילה הקשה, אנטישמיות גרדה. יש תופעה שנקראת תסמונת השנאה העצמית. ובתוך החברה שלנו, קל לשנוא את הציבור החרדי. אף אחד לא מדבר היום שעל אחוזי הדבקה בחברה הערבית, החגיגות שהם עשו בטורקיה, החזרה בטורקיה. למה היום? שלושה חודשים לא מדברים על זה. לא מדברים על זה, מה שקורה. לא נראה לעולם תמונה כזאת. כן. אבל מי שבאמת חי בצפיפות, והחיים שלו הם, הוא מוסר את הנפש על החינוך, לא מפרגנים להם, אומרים למה הם שולחים את הילדים שלהם לחינוך. חשוב להם החינוך, חשוב להם תלמודי התורה, חשוב להם הישיבות. לא, אף אחד לא יפרגן. בתקשורת השמאלנית. בתקשורת השמאלנית, אף אחד לא יפרגן. אני חושבת שדווקא עם ישראל מאוד מאוד מפרגן לחרדים, והיום, אחרי כמה חודשים, הם אומרים, וואלה, אנחנו גם היינו צריכים להילחם ככה על החינוך של הילדים שלנו, ולא לבטח כל כך מהר על חינוך הילדים שלנו. זה לא רק העניין של חינוך, אתה מרגיש בנוח? אתה מרגיש בנוח? אתם מדברים איתי על מיעוטים כל הזמן. אתה מרגיש בנוח עם היחס הזה? לא, א', אני לא מרגיש עם זה בנוח. אני לא חושב שאגב שהייתה איזה יד קלה לציבור הערבי בישראל במיוחד, אבל באופן כללי, לא כלפי הציבור הערבי, לא כלפי הציבור החרדי, אנחנו, הכי קל זה תמיד להאשים את המיעוטים. ברור שבמגפה, שגם באופן שבו היא מתפשטת, מי שחיים בצפיפות ומי שחיים בעוני ואוכלוסיות חלשות יותר, הן סופגות יותר, וזה שהתקשורת משתפת עם זה פעולה, ופוליטיקאים משתמשים בזה לרבות אש, זה חבל, זה עצוב, וזה נורא. גרינצג, את המיעוט נרדף, לכן אני לא נותן לך לדבר באייטם הזה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, תשארו איתנו, כבר חוזרים. הפטריוטים, כיף שחזרתם, ועכשיו, אחרי שהתעצבנו, וצעקנו, ורתחנו, קצת פאן. ואני אמרתי שמי שלא שחקן בית, קל לו מאוד לעבור בית. לי יש היום, יושבים עליי הכי חזק שאפשר כדי שאני אעבור למפלגה אחרת. אני לא רוצה להגיד. אני אחד הסיבות שאני רוצה להישאר בחוץ, זה לא להתפתות, כי זה הקלנטריסטיות הזאת. האפרטוניסטיות. אפשר לשאול, מי פנה אליך? מפלגתו, גדעון סער כבר פנה אליך? אני יכול לומר לך, פנו אליי שתי מפלגות ולא רק אחד. כי בן אדם שכותב סאטירה, אני תמיד אברך. אברך על כניסתו של איוב קרא, ששתי מפלגות שונות פנו אליו. למה צריך שתיים? ארבע, שש. כן, היה לי כליכודניקית. גאה. גאה מאוד. קדימה. גם לי פנו. היית רוצה? היית רוצה? כן. הייתי מאוד רוצה שיפנו אליי הרבה הרבה מפלגות, אבל כרגע לא. תראה, מה אפשר להגיד בדבר הזה? אפשר להגיד הרבה. למה את מי? זה איוב קרא. כן, איוב קרא. חבר כנסת. שר לשעבר. נכון, לא חבר כנסת, סליחה. לא, כבר לא חבר כנסת. גם מפלגת בני יתרו פנתה אליו, גם הרובוטים פנו אליו. יש ברוך השם הרבה ביקוש. אתם כולם פה מסתלבטים. אני יכול להבין למה הרב דרור? אני אגיד מילה לזכותו. תגיד. בתור תושב גוש קטיף לשעבר, דיברנו על גלעד שרון. בדיוק. הוא באמת היה נאמן. הוא היה בין הראשונים שהגיעו לגוש קטיף ונלחם בעקירה. יש לו פה מסר לחברה הישראלית. אנחנו רוצים מהר מדי ומחליפים בית מהר מדי. ואצלם הנאמנות זה דבר שצריך לפרגן לו. וגם אנחנו צריכים קצת ענווה ולדבר על נאמנות. אני יש לי גם דבר רציני להגיד. מאוד אהבתי את מה שאמרת, מאוד. יש לי גם דבר רציני להגיד. כשאנחנו רואים את הרעיון הזה, ובאופן כללי את תופעת איוב קרא. מה זה תופעת איוב קרא? תופעת איוב קרא זה שלל הרעיונות של איוב קרא. לרבות מכשיר יבגני וכולי. לחשוב שהאיש מונה לשר התקשורת במדינת ישראל, זה מינוי, איך לומר, מגוחך. כל אירוע וכל רעיון כזה. אתה יודע מי שר התקשורת הנוכחי עכשיו, אגב? שר התקשורת? כרגע, ברגעים האלה, מי שר התקשורת? מי החליף את הנדל באמת? בני גנץ. נכון, בני גנץ. לא כבוד גדול. אני חושב שעם כל הכבוד, יש לי הרבה ביקורת על בני גנץ. יש לי ביקורת על בני גנץ, אבל איוב קרא, זה... אני חושב שנותן פייט יפה בבעייתי, אבל חבל שלא נתנו, גם התייחס למכשיר יבגני בריאיון הזה בערוץ הכנסת, וחבל שלא... ללי, אני לא אניח לך. מה? ברכי את... קראי לאיוב קרא לחזור הביתה.
הוא חוזר הביתה, הוא לא עוזב, הוא אמר לך... לא, הוא אומר שיש שתי מפלגות שפונות אליו. לא, לא, הוא אמר שהוא לא נכנס כדי לא להתפתות להצעות האלה. אז סחטן עליך, סחטן עליך, אל תתפתה, תישאר איתנו, זה מאוד חשוב, אנחנו צריכים אותך. אנחנו צריכים את ה... כן? אין לו סיכוי ביהדות התורה. זאת אומרת, יהדות התורה לא פנו אליו. לא, שיפנו קודם לנשים יהדות התורה. אני מריח שגם בליכוד לא נראה אותו בכנסת הבאה. ריח, חוש הריח שלי אומר. קודם כל המקום שלו גם ככה. אבל אולי בכנסת הנוכחית. אם הוא יחליט. טוב. לא, אם יהיו עוד... לא, אגב, שנייה. אם יעזבו עוד אנשי ליכוד, יכול להיות שהוא ייכנס לכנסת לכמה חודשים. לא, הוא אמור להיכנס. אמור להיכנס. הוא אמור להיכנס, הוא לא בטוח שהוא רוצה. אם הוא לא ייכנס, יהודה גליק. יהודה גליק. חבר'ה, הנשיא אולי הבא. כן. נראה לי שמצינו. בואו נתקדם. מי צייץ? איש אהוב עליי בטוויטר, אבישי בן חיים. כותב כך, מרגעי השפל של התקשורת הישראלית ההגמונית. גדעון סער מביא את אלקין ומנצח איזה הצבעה בכנסת, ומקבל תקשורת יותר חיובית מאשר נתניהו מביא 4 הסכמי שלום ומיליוני חיסונים. יותר ממה שאני מתבאס מקמפיין השנאה וההחרמה של סער, אני מתפעל מהוויתור עליו, וממילא על תואר יקיר התקשורת של בנט. כן, אומר... אני אגיד לך משהו על הסיפור הזה, והוא צודק, אבישי. עזוב את התיאוריות ישראל הראשונה והשנייה של... למה לעזוב אותם? שגם בהם יש בסיס, לא, לא, אבל לא בהקשר הזה, לא בהכרח. אבל מה שכן, הוא שם פה את הנקודה על משהו. כי אנחנו התרגלנו, זה כבר מובנה לנו שסיקור של איזה היבט פוליטי שולי יכול לתפוס מהדורות בזה, וסיפורים בינלאומיים שבעולם תופסים לו לזה, והסכמי השלום, הסכם השלום עם מרוקו, כמה סיקור היית על זה? חוץ מזה, שתי דקות פה, שתי דקות שם, כמה יחס היה לזה? אחי, זה סיפור בינלאומי, זה סיפור שאמור לפתוח, לפחות כמו הנאום של לוין, בסדר? לצורך העניין, של אלקין, לצורך העניין. איבדנו פרופורציות. זה פתר, זה פתר, אני חושב שהתקשורת התייחסה להסכמי השלום, והסיפור של אלקין יהיה מגן התקשורת. הסיפור של אלקין הוא סיפור משמעותי מאוד מבחינת מערכת הבחירות הזאת. תקשיב, באוסלו שלא היה שלום. מנדט אחד הוא מביא. הוא מביא, הוא מביא. מנדט אחד. לא בגלל דמותו. אחי, תקשיב של אשתו אני בספק. הוא לא מביא בגלל דמותו, אבל המשמעות... אז מה זה משנה? אז משמעות, הוא נתן נאום, הוא נתן נגד ביבי, הוא נתן נאום אנטי ביבי. המשמעות... אנחנו עושים אותו דבר, תקשיב. אתם עושים בדיוק אותו דבר. שמבחלים מפלגה וסודק בליכוד, מות שמזוהה מאוד. אלעד, אתם עושים. פטריוטים, כיף שחזרתם ועכשיו חדשות מצוינות. לא בכל יום ערוץ טלוויזיה בישראל מגייס לשירותיו את נשיא המדינה הבא. אז היום, תוכנית ראשונה, יורם גאון מצטרף לערוץ 20 ומסכם ביחד עם עודד מנשה בכל יום חמישי, ב-10:30, את השבוע. סוגרים שבוע, קוראים לתוכנית. רוצים טעימה קטנה? בטח. שתוקקים. זה לא זמן להעמיס על העם הזה עכשיו עוד כמה מיליארדים של בחירות. זה חרפה. פשוט כך. שלא יבואו הנה ויגידו לנו עכשיו בטלוויזיה, תהיו אחראים ותבואו לבחור. תהיו אתם אחראים קודם. אתם. אתם לא אחראים בחצי גרוש. זאת אומרת, לא היה צריך בחירות עכשיו בכלל. לא צריך בחירות עכשיו בכלל. צריך היה להסתדר והיה צריך לאשר תקציב ולהמשיך הלאה. זה הכל. בשעה כזאת של קורונה לא עושים כזה דבר. לא שולחים עכשיו אנשים ומאמיסים עוד עוני על אנשים שכבר הם עניים, שבמילא כבר אין להם כלום. זה חוצפה. אני יכול לשמוע אותו שעות. ושגם אתם, היום מזכיר ב-10:30. יאללה, נתקתק. יאללה. קדימה. בפרשת השבוע אנחנו נפגשים ברגע המכריע של התוודאות יוסף לאחיו, ויש שם הבכי, ומה ששובר אותו זה שיהודה נלחם על אחיו, והוא אומר להם, אני יוסף, העוד אבי חי. בימים של בחירות, של פלגנות, של שנאה, של סיעות חדשות שקמות, אנחנו העם תמיד צריכים לזכור שאנחנו עם אחד, ויודעים בסוף לחבק אחד את השני, כי בסופו של דבר יש לנו עם אחד עם זהות אחת. במעבר חד, חברי הכנסת והשרים הבטיחו לגליזציה עם פתיחת ממשלת האחדות, העבירו הצעת חוק בקריאה טרומית, ואז היא נתקעה לפני חצי שנה, ומאז היא לא התקדמה לשום מקום. חצי שנה יושבים, מחכים, והכנסת מתפזרת, והטרומית נעלמת ונזרקה. ועוד פעם עכשיו במערכת הבחירות יבואו וינסו לגייס את כל קולות מהשני הקנאביס והזקוקים לזה רפואית. תנועת ליגלייז מתפקדים פנתה בכל הכוח לשרים ולחברי הכנסת, אבל הם התעלמו ושוב זרקו את הנושא לפח.
פרשת השבוע, זה שלי, סליחה. פרשת השבוע, הכוכב זה, זה יוסף, ואני רוצה לפרגן היום לחבר כנסת משס, יוסף טייב, שהוא הנציג של העולים מצרפת בכנסת, ועושה עבודה נהדרת, ממש, סוג של לשכת רווחה בתוך הכנסת לכל העולים שזקוקים לעזרה, שפו לשס שרתמו אותו לעשייה, שפו לאנשים שהצביעו בשבילו, ושפו ליוסף טייב שעושה עבודה נהדרת בכנסת. אפרופו הנציגות החרדית, עוד חג חרדי שעלה השבוע לכותרות בצדק ומגיע לו כל הקרדיט שבעולם, זה הפיליבסטר של חבר כנסת פינדרוס שהפך להיות הנושא הכי חם במדינה, ואני גאה ללוות אותו במשך תקופה, וגם הייתי איתו צמוד כשהוא סייר בבחירות האחרונות ביהודה ושומרון, כי מי ששם לב הוא לא רק חרדי מובהק, הוא גם ימני מובהק, והוא ייקח את הקו את זה, עד כמה שאני מכיר אותו, הוא ייקח את זה גם הלאה לכנסת הבאה, וזה משמעותי מאוד. סיימנו, אני רוצה להגיד תודה לכם, לכולכם, לרב דרור אריה, לרבנית, ללי דרי, לאברהם גרינצייג, לאלעד וולף, היה מאוד פטריוטי איתכם. אחרינו, ספשייל עושים שלום במזרח התיכון, כמו שאני קורא לזה, מעללי ריקלין בדובאי, ומזכיר לכם, ב-10:30, יורם גאון ועודד מנשה מסכמים את השבוע, שתהיה שבת שלום.